סופרמן של כולם. והיום אני רוצה להראות לכם איך לקפל לב אוריגמי. אפשר להשתמש בו כברכה, כסתם לב, כמתנה. אפשר להשתמש בו בכל מיני דברים. והיום אני רוצה להראות לכם איך אני אשתמש עם הלב בתור ברכה. אז מי שרוצה לראות כדאי שימשיך. אוקיי. אז יש לנו בעצם דף אוריגמי. חשוב מאוד שזה יהיה דף אוריגמי ושזה לא יהיה דף רגיל, כי בדף רגיל לא יאפשר לכם לעשות את הלב. אחרי שבעצם בחרתם את הסוג דף, אני בחרתי לבבות, כי זה גם צורת לב ולבבות, ואני אעשה מזה גם ברכה. הופכים את הדף. אחרי שהפכנו את הדף הלבן, אנחנו מקפלים אותו לחצי, ומעתקים טוב טוב. אנחנו פותחים את הדף, הופכים אותו, וגם כאן מקפלים לחצי. ומעתקים טוב טוב. פותחים את הדף ורואים שיש לנו 4 ריבועים. אחר כך אנחנו רואים שיש פה בעצם את הקווים ומקפלים לאמצע את הדף משני הצדדים. ומעתקים. הופכים ומקפלים גם לצד השני. מעתקים טוב טוב. אחרי שקיפלנו משני הצדדים, אנחנו פותחים צד אחד והופכים את הדף. הדף הפוך ויש לו פחות ממה שהיה מלפני זה, כי אנחנו קיפלנו בצד השני. אנחנו לוקחים את הפינה ומקפלים לאמצע. יותר נכון ללמעלה. ומעתקים. וכך גם בצד השני. אחרי שהדקנו, אנחנו הופכים את זה עוד פעם, וזה מה שיצא לנו. אנחנו לוקחים את הפינה ומקפלים לאמצע. ומהדקים. וככה גם בצד השני. אחרי שהדקנו ממש ממש טוב, אנחנו לוקחים את הפינה ומקפלים לאמצע. וככה גם בצד השני. הדקנו את הכל. ואנחנו לוקחים את הקצה ומקפלים לחצי. ופה צריך להדק ממש טוב. ומדויק. אחרי שאנחנו קיפלנו לחצי והדקנו,
אנחנו בעצם רואים שיש פה מין פתח קטן שאנחנו יכולים להזיז אותו. אז אנחנו בעצם פותחים אותו. וכך אנחנו עושים גם בצד השני. זה מה שיצאנו. עכשיו אנחנו לוקחים את הפינה ומקפלים לחצי. וגם את הפינה השנייה. אנחנו לוקחים את הפינה החיצונית ומקפלים כלפי מטה. וככה גם בצד השני. אנחנו פותחים את הכל ורואים שיש פה כיס. אנחנו מכניסים את הפינה לתוך הכיס. מעתקים טוב טוב את הכל. אנחנו הופכים את הדף, והנה יצא לנו לב. אם אתם רוצים להפוך את הלב המושלם הזה לברכה, אתם הופכים אותו, ואתם רואים שפה יש כיס קטן, אז אתם לוקחים דף ריבועי קטן, לא משנה באיזה צבע, אתם רושמים מה שאתם רוצים, אנחנו מקפלים את הדף לחצי ומכניסים לתוך הכיס הקטן שיש לנו. והנה לנו פרחה פשוט מושלמת. אני אספר לכם סוד קטן, אני הכנתי את זה גם לאבא שלי והוא נורא שמח, והוא נורא התרגש כשהוא ראה את הלב ובתוך זה יש ברכה יפה. אז כמו שרשמתי, אני מקווה שנהנתם ואוהבת אתכם. ביי!